ערב טוב וברוכים הבאים לתוכניתנו העמק השווה, והיום במהדורה מיוחדת במיוחד. אכן כן, לרגל 72 שנים לישראל ו-70 שנה עגולות ליד חנה, צפויה לנו תוכנית עם מלא הפתעות. בכל תוכנית אנחנו מביאים לכם את הכמעט סלבים, חצי סלבים הכי שווים בעמק, ועפים על עצמנו מינימום ביונסה. שבוע שעבר אירחנו כאן שלושה רנצורים, שאף אחד מהם לא באמת רנצור. והיום נארח כאן, בהתאם להנחיות כמובן, את מובילי היישוב עכשיו ובעבר, וכן את מיטב הכוכבים מימי עצמאות קודמים. אז תישארו איתנו. ראשונה, נתכבד להזמין את יושבת ראש הוועד המקומי, הלואי מאיה ירון. ערב טוב מאיה. תראה, זה לא בדיוק ערב. זה גם לא בדיוק דוחים, תזרמי בבקשה. שלום. ערב טוב, דידי ודביר, תודה שהזמנתם אותי לתוכנית שלכם. אז איך את מסכמת שנה וחצי של הובלה ביישוב? הרמוניה? פסטורליה? שלוות עולמים? כן. אוקיי, ומה את רוצה לאחל לכל תושבי יד חנה לשנת ה-71 שלה? בכלל. אני רוצה להגיד לתושבי יד חנה שהחזקנו 70 שנה ונשרוד עוד 70 שנה. יד חנה מתאפיינת בעליות ובמורדות, והכי חשוב שנשמור על... פסטורליה. אופטימיות. אני מאחלת לכם תושבי יד חנה, חג עצמאות שמח וחזרה קלה ומהירה לשגרה. תודה רבה לך מאיה והמון בהצלחה. אז איך נראים הימים בחודש המטורלל הזה, כאן ביד חנה, בצל הקורונה? במקום שאנחנו נדבר, בואו נקשיב לשיר הבא.